מגילת רפאל. טה-לה-לה-לה-לה, טה-לה-לה-לה-לה, מוזיקה, כינורות, ומתחילים. ויהי בשנות 5,769 שנה לבריאת העולם, ביום 12 לחודש תמוז, נכנסה תחת חופה וקידושין לידי נירית חנה בת לרחל ומנחם הכהן למשפחת פדר להיות מלכתו של לורד יונתן לבית משפחת ליבסמן והמולך מיוהנסבורג ועד סידני. בחלוף חודשים מספר, ביום 16 לחודש אדר, לשנת 5,769 שנה לבריאת העולם, נולד באם המושבות יורש העשר בן זכר למשפחת ליבסמן, ויקרא שמו בישראל רפאל, על שם רונלדו, פלא, אמבפה, לאו מסי, צדיקי יסוד עולם, זכותם תגן עלינו. ויגדל הנסיך, ויסמוך, ויהפוך לאח בכור, לאחיו השעיר, הנסיך בנימין. ויסטרף לקבוצת הפועל עם המושבות, היא הפועל פתח תקווה. ויעביר, ויקטרר, ויעבור, ויבקיע, ויפנדל, ויסליח בקבוצתו. וינסה עוד ועוד דברים כתוב על לבבו, וישחה, ויתופף, וישחק עם חבריו בני מעמדו במשחקי הפורטנייט, שם נלחמים כל חיילי פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות. ויגדל וילמד בנבי אברהם, וירשם בעמית אלרז, וימשיך ללמוד בחיף מתמטיקה, וישנו עברית ופרסית, גמרא ותנ"ך. וימשיך לז'נגל בחדוריו, ויעבור להיות שחקן מרכזי, י"ז במדב, בקבוצה בחתום לבן מהוד השרון. ויגדל ויהפוך הנסיך לנער יפה תואר, חכם, חזק ומרשים. ותשלוח המלכה ספרים החתומים בטבעת המלך בידי הרסים אשר יצאו דחופים בדבר המלך אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, אל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו, לאמור כי תעשה משתה גדול לכבודו של הנסיך רפאל. ויזומנו על ידי משפחות הנסיך כל אכשדר פני המלך, הפחות אשר מדינה ומדינה וכל שרי עם ועם אל נתניה הברה, אל בית סבתו, המלכה האם שמלכה מוורשה ועד הרסליה, ובית סבו המלך הגדול אמנואל מנחם מנדל שמלך מבוקרסט ועד פרדס הגדוד, כל דודיו ובני דודיו ממדינות הממלכה, מנתניה הברה ועד מדינות הרסליה ורמת גן, לברכו כי הגיע לפרקו וכי מהיום פטור אביו המלך מעונשו של זה. וכידוע לכולם, להיות פטור זה מלא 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 הנחה, והנחה זה טוב. ותכין המלכה האם את ביתו למשתה הגדול, ותארגן את חסרה וגינות המלך, חור כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמון, על גלילי כסף ועמודי שש, מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש, ודר וסוחרת, ואשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך וכיד שר המשקים, הדוכס מיכאליהו בן מנחם, והשתייה, אוי השתייה כדת אין אונס, כי כן יסד המלך על קורב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. ויזהרו כל מכיני המשתה מלהכין לנער תחול העיניים בסלט עגבניות, וימנעו מלגעת בחפסיו,
ולבקש ממנו להתקלח כי לא אוהב הנסיך את הפקודו. על כן הכין אס גבוה, 50 אמה, מכדי לתלות את כל מי שיפריע לו לסמוח במשתה. ויכינו לו מקצ'יקן כפול, פריקסה, דוריטס מטובל כמובן, פסטה ולהתקס כתוב על ליבו. והיזהרו מלאכול בפה פתוח פן יקצוף המלך מאוד, ואת תבער בו חמתו. וילבוש הנסיך לבוש מלכות, אשר לבש בו המלך. ויזהרו מלהלביש לו לבושים לא נוחים, כי זוכרים את אשר קרה לביקטון בטרש. וירכיבו על סוס הרכב מזדיה והוותיק שיבדל חיים ארוכים. ויגיע לנתניה הבירה עם משפחתו לחגוג עם מוזמניו בשמחה את יום חגו. וכל מעשי רפאל, גבורתו, גדולתו ופרשותיו אשר מסופרים, יסופרו הלא הם כתובים על ספר דברי הימים. מזל טוב רפאל, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב רפאל.